כמה שאני אוהב את המקום הזה. אנחנו באמצע נובמבר, חום כמו אוגוסט. אנחנו נמצאים ממש על המצוקים של חוף הים בנתניה, והמטרה שלנו, למרות שאני מאוד רוצה להיכנס למים, ואני אשמח אפילו מיוגלים ואז ניכנס למים, בכל מקרה המטרה שלנו כאן היא לדבר מכוניות, והיום אנחנו מדברים על אחת המכוניות, הלימוזינות של BMW. יש את ה-X7 של זה, לימוזינה גדולה לשבעה נוסעים, ויש את הלימוזינה או ספינת הדגל שלהם, הסדרה 7, ואנחנו נמצאים היום עם הגרסת פלאג-אין הייבריד. הגרסה הזו שנמצאת כאן היא בעצם גרסת L, זה ה-707LE, כלומר היא הארוכה הגדולה יותר. ובואו רגע נלך להגיד שלום לאיש או לנהג שלי. נהג? כן אדוני. זה מכונית לנהגים, לא? כבר הייתי פעם במקום הזה של נהג, אתה יודע. כן. תשמע, חתיכת ספר יש לדבר הזה. כן, כן. מעניין מאוד. בוא נעשה סיבוב. ידעת שיש למכונית עומס מותר על הגג? כן. למה הם לא כותבים את זה בכל מקום? ומי כותב למכונית הזאת עומס מותר על הגג? נחש כמה קילו? זה צריך להיות בערך פי 2 או 3 מהמשקל של המכונית, כמה שאני זוכר. לא, כמה מותר לשים לה על הגג? לשים על הגג. כן. אוקיי, כמה? 100 קילו. 100 קילו, זהו? כן. אני אגיד לך מה אמרתי פי 2 ופי 3. מה? כי הכלוב התהפכות אמור לדעת לספוג מסה של פי 2 או פי 3 מהמכונית. אני לא זוכר בדיוק בשביל... אבל זה במכוניות ספורט. 100 קילו, האמת שאני לא הייתי מאמין. על הגג? מי שמת לנו 100 קילו על הגג? מי מאמיס על המכונית הזו משהו? תגיד לי, אתה השתגעת? מי לזה שחף פה? יש לך איזה שחף באזור? מי מאמיס על המכונית הזו משהו? תגיד לי, אתה משוגע? איזה נתון מטופש הבאת עכשיו? מה אתה אומר? זה הם כתבו. מה אתה אומר על הצבע המדהים הזה? יותר ויותר מכוניות באפור בטון כזה, סמנט. אפור בטון, אפור עכבר, אפור... גריי דריינד, מה שהם קוראים להם. כן, אבל תסתכל, עם ההשתקפות של השמש זה מקבל איזשהו טוויסט. זה אבב, נכון? טוויסט זה אבב כזה, כן. כן, דרך המשקפיים שזה נראה כמו יותר בורדו, אבל לא משנה. אוקיי, אנחנו מדברים על המכונית הכבדה ביותר של BMW. 2 טון 110 קילו. יותר כבדה מה-X7? הכי, לא, נדבר בסדרה 7, בסדרה 7, כן. 2 טון 110 קילו. כי? יש לו מערך סוללות, כי פלאג-אין הייבריד, ויותר מזה, היא גם L. אנחנו מדברים על גרסה L. מבטחת את המטען רק שנבין את ה... יש כאלה שאומרים לונג, יש כאלה שאומרים לימוזין. לימוזין, יש כאלה שיגידו מה שהם רוצים. תן לנו איזה פתיחה קטנה. כן, אז הנה, אפשר מהר להבין שזה זה, כי אתה רואה שה... Very long, תסתכל, אני זורק את הפריזבי שלי פנימה. כן, לא ממש הלך לך. לא, אני התכוונתי יותר בקטע של... שיש פה סוללות למטה, ואתה רואה ש... אתה מטען הוא קצת יותר קטן כנראה מהגרסה. הוא קצת יותר קטן מהגרסה. כמה נפחת המטען? הוא יותר קטן מהגרסה הרגילה, לא מהפלאג-אין. אף אחד לא שומע אותנו. אתה חושב שמי שרואה עכשיו את הסרטון הזה, מעניין אותו הנפח את המטען? מקלות גולף, אולי הוא רוצה להעמיס פה. אולי מנוע, אולי סק, אולי זה, אולי כמה הוא עושה מ-0 ל-100. אבל שאלת את המטען. אתה תענה על מה ששואלים אותך, חבוב. אין לה את המטען. 420 ליטר. 420, נכון. שזה למכונית כזו זה יחסית מעט, כי אבל... בגרסת הלא פלאג-אין, כן. זה כבר עולה ל-500, 700, כן. 600, 700. סוללות. כן, סוללות. אגב, אתה דיברת על משקל, ורגע לפני שנסתכל על הייצוא והכל, המכונית הזו יכלה להיות בקלות כבדה יותר, אבל... בוא תסתכל מה כתוב כאן. קרבון קור. תיתן דפיקות קטנות על הזה? הרבה. לא על זה? על ה... בדיוק. הרבה. אתה רואה? הרבה. הרבה קרבון הרבה בשלדה. קרבון. במקומות שצריך, במקומות שאפשר, כדי להקל את המשקל. ושוב, חלק מרכזי בדגמים האלה של הפלאג-אין הייבריד או ההייבריד בכלל, להפחית את פליטת המזהמים ולשמור על העולם. דרך אגב, המיסוי על המכוניות האלה בישראל, לא שאנחנו רוצים כל כך לדבר על הסיפור הזה יותר מדי, אבל... אנחנו נדבר. על המיסוי על המכוניות האלה בישראל הולך לעלות בצורה דרמטית בשנה הבאה, אלא אם מישהו יתאפס על עצמו. אז לא. ובמכונית כזאת, שהמחיר שלה הוא בסביבות 800,000 שקל. מתחיל ב-790, 765 אני חושב אפילו, לגרסה, לא ללונג. בוא נעגל את זה ל-800. ללונג 800. בשנה הבאה, מיליון. יואו, מיליון! כן, עוד 200,000 שקל. בקלות על הדגם הזה, או 150 בקלות על הדגם הזה. אנחנו נדבר על זה כי זה נושא שמאוד מציק לי, במדינה הזו באופן כללי, אבל בוא ניתן רגע מבט על זה. רק זה מציק לך במדינה הזו באופן כללי? לא, לא, יש הרבה דבר. טוב. תראה, חיצונית... תראה את הגריל הענק הזה. נכון. הוא נפתח ונסגר, האמת? אבל אתה יודע מה הדבר היפה כאן? כן. שהוא לא... אתה זוכר את הסדרה אחת שפגשנו אצלהם לפני כמה ימים? כן. שם זה בולט כזה מיוחד עם... כאן הם עשו אותו ענק, אבל הם עדיין השאירו אותו אלגנטי.
גרסאות L בדרך כלל מהסוג הזה בדרך כלל הולכות לסין. הסינים מאוד אוהבים את הלימוזינות האלה. כן. והסינים גם אוהבים את הצ'יצ'ינג ואת הבלינג בלינג וכל זה. יונקים שהמכוניות האלה. אז זה כל הקלאסה וכל כל הניקל היפה הזה וזה, זה יותר מעודן, יותר זה, כדי שיהיה מכובד. תשמע, סך הכל מכונית מאוד, מאוד אלגנטית, כן? היא צריכה להיות כזו, היא לא צריכה לצעוק החוצה מאוד, יותר מדי. מאוד יפה. יש לנו פה את הכניסה של החשמל, נכון? פה החשמל שלנו? יפה, טעינה. נכון, 4 שעות וחצי. 4 שעות וחצי, מה 80%. 4 שעות וחצי, לא, לטעינה מלאה. לטעינה מלאה. 4 שעות וחצי. אגב, יש איזו סברה שאומרת, ושמעתי את זה מפי אנשים במיצובישי, ב-PHEV, שהטעינה היא לא אף פעם מלאה, כי תמיד נשאר מקום לרגנרטיבי. לרגנרטיבי. אז 4.5 שעות לטעינה מלאה, מנוע בנזין 3 ליטר. זה הוחלף, נכון? נכון, היה 2 ליטר. 2 ליטר, עלה ל3 ליטר, 286 כוחות סוס. משולב. יש גם, לא, המשולב... המשולב הוא 394. בדיוק. אז רגע, אני אתן לך את כל הפרטים, ברשותך. יאללה. יפה, אז יש לנו מנוע בנזין 3 ליטר, כמו שאמרת, יפה מאוד. פיר קשר, יאללה, אתה במבחן, בוא נראה. בוא נראה, כן, שוט. נתון הבא. כן, בנזין, המנוע בנזין. 286 כוחות סוס, נכון. 45.9 אקגם מומנט. וכמה אקגם המשולב? רגע, יש את החשמל, חכה, אחרי זה אני אשלב לך הכל. חשמל 113 כוחות סוס ועוד 27 אקגם, אם אני לא טועה, ואנחנו לא עושים אחד ועוד אחד כי זה נכון, תמיד מתכזז. נכון, מאבדים את הכל ביחד. 394 כוחות סוס, 61.6 אקגם, שזה 61 אקגם. זה מטורף, כמה היא מזנקת ל-100 הממוטה? 5.2 ל-100, אגב, טון מנוע 3 ליטר. נכון, והכיף זה הנאה אחורית. כן. זה לא איקס דרייב, זו הנאה אחורית. הנאה אחורית לגמרי. נכון, נכון, בפעם האחרונה שנהגתי בסדרה 7, זה היה בארצות הברית, אז שלחת אותי לנסוע לסדרה 7 החדשה. נכון, זה היה... והיא הייתה חתיכת. זה היה M-M-O. זה היה M-M-M-O, עם מנוע V12. איך קראו לו? שרבב אותך שם? אוגוסטו? פרפוס. פרפוס. אז היא הרבב, היא הרבבת עם אמא שלי. מזמינים אתכם לחפש את זה. אבל היא הפתיעה אותי כי הייתה ענקית, אבל קלה ומאוד זריזה, נימבלית כזאת, מאוד כיפית לנהיגה ושליטה. יש לנו עוד איזה ככה בקטנה להגיד לך שיש פה תיבת הילוכים ZF8 מהירויות אוטומטית פלנטרית. החדשה. מתבקש. נכון, ללא X-Drive אמרנו, זה רק על האחורית. ללא X-Drive. אגב, יכולה לנסוע על חשמל בלבד. כן. לדווח של בין 55, 8, קמ"ש, קילומטר, נכון, עד ל-140. 140 קמ"ש בדיוק, שזה בסדר. דרך אגב, גם לה יש מערכת מאוד מאוד מודרנית לניהול צריכת החשמל שלה. אנחנו נדבר על זה תוך כדי נסיעה נראה לי, לא? אבל לפני גם... שאנחנו... יש הרבה דברים לדבר תוך כדי נסיעה. מה אין לך מאחורה? מה אין לך מאחורה? אתה תגיד לי עכשיו שקע USB. אין לך מסאז' אבל לי יש. לא, אין מסאז' בגרסה הזאת, אתה יכול להוסיף, כמובן, הכל תוסף. אתה יכול להוסיף גם אם אתה רוצה מיליון דברים. בשביל זה נכנס לתמונה החלמה. החלמה. המתחרות העיקריות שלה בשוק. מרצדס S-Class. כן. אאודי A8L, שנמכרת פה כמו בערך, כן, בדיוק. טיפה, לא, זה... אבל בוא נגיד, שגם ה-S-Class וגם זה הם חדשות, ה-A8... כן. איפה את? ה-A8... איפה את? כנראה לא לוחצים, לא מקבלים מחיר טוב. איפה את? בואי, כאילו, יש גם דגם חדש שצריך להרגיע אולי ו... על מה שקורה בפנים, ורגע... וגם לקסוס? נכון. וגם קדילק? שתגיע? עשיתי 6, לא, עשיתי 6... שתגיע? לא, היא נמצאת פה. אולי... לא, היא צריך להגיע חדשה. ואולי עוד משהו? מה עוד? מרצדס אמרנו... אאודי, לקסוס, אמרנו... נראה לי שזה העולמות פחות או יותר, גם אם יש עוד אחת היא נמצאת בשוליים. סך הכל מאוד אלגנטית, היא לא צועקת, היא לא מפוצצת, היא טכנולוגית בצורה מחליאה, ממש, כאילו מחליאה במובן הטוב, כן? אלגנטית מאוד, ובואו ניכנס, נמשיך את השיחה הזו בפנים. בטכנולוגיה, מה בפנים, קדימה? לא, אחרי זה אנחנו ניסע ואתה תפוך להיות הנהג, אבל בואו נקפוץ פנימה, אז הנה אנחנו קופצים פנימה. נו מה? אחכה לך עוד הרבה? לא, אני רוצה לראות שהצל יהיה במיטבו. חם בחוץ, אבל אם כבר... תראה כמה מקום יש לרגליים שלי פה, אני לא מאמין לך. אני יכול לשכב. זה מופרך. זה לא מחלקת עסקים, זה מחלקת... בוא נדבר רגע ברצינות. אני אוהב שהמיזוג בא מפה, תראה. אתה יודע מה, תעשה לנו גריף על הדלת, בועז. תסתכל. תאי אחסון, הכל. מה, המערכת סאונד מטורפת של הרמן קרדון. המיזוג יוצא מכאן.
כאן יש לך תאורה כזאת מדהימה. לא רואים את זה, בלילה יש אבל זה עם צבעים. סיפי לגמרי, וילונות שאפשר לשלוט בהם, אחד גדול, אחד קטנצ'י, קטן. ועוד אחד מאחורה. וילון אחורי. רק באל אתה מקבל את זה גם כן כסנרוף. נכון, יש שניים, זה מפוצל. בדיוק, זה מפוצל, ויש לה אפילו תאורה מיוחדת שלו. אתה יכול לבחור בתאורת אמביאנס, אתה יכול לקבל אפילו את הגוון בתוך הגג. הגג מחליף את הגוונים שלו, שזה דבר מטורף לגמרי. כל הגימור הזה זה בשביל הסינים, כאן יש קונסולה מטורפת שתכף תדבר עליה, מיזוג נוסף שיוצא מכאן, שני פתחי מיזוג לכל נוסע. אבל, אתה רואה, אנחנו לבד, אין פה... המכונית הזו נועדה לאנשים שיושבים מאחורה. נכון. כיסא עגלת תינוק סתם. זה נועד, נועד לאנשים שיושבים מאחורה. אני משער שהקוסטומיזציה היא פשוט בלתי נגמרת. אינסופית. בלתי נגמרת. אינסופית. באמת, שרשימת האופציות והתוספות והגימורים, והפינוקים, איזה כרית קטנה ומתוקה שאתה זה כאן. וכל הדבר, בדיוק, קריטוש, בדיוק כזאת. קרית, קרית, לשים את הראש. וואו. וואו. רגע, אני רוצה שתחזיק את זה שנייה. כן, בבקשה. תצלם פה. יש לך משהו מעניין להראות לנו? אני רוצה, כן. זה איזשהו סטנדרט היום בעולמות האלה. מה? אייפדון. עכשיו, אם אני רוצה... אייפדוני. אני עכשיו, אדוני... כן. אתה במהלך הנסיעה. עם שכר מאוד גבוה, אדם ידוע בחברה. כן. ורוצה פה לשלוט במכונית הזאת. אתה רואה, אני יכול... תראה את זה למצלמה. כן, אני יכול לשחק. אני יכול לשחק, אולי צובב שתוכל לראות ככה. בעצמי גם כן? אוקיי. בעצמייה, הנה. יש לנו סאונד פרוטקשן, יש לנו את כל נושא, יש לנו סיט סטינג, יש לנו אינטיריור לייט וקליימט קונטרול, קומפורט, אתה נכון. בוא נתחיל ב... קליימט קומפורט, נכון. בוא נתחיל, אז אני יכול מפה... רגע, יש השתקפות של הבניינים מאחוריך, אז בוא נוריד את זה כאן למטה, ותעשה בזווית, עוד טיפה, זווית? כן, זאת הזווית, אל תזוז. אז אני יכול קודם כל לפתוח את הכל בלחיצה. תראה מה קורה מסביב. פתחת את כל החלונות. הכל, כל אור. כל החלונות, הכל. תראה גם למעלה. גם הכל, נכון, גם הגג. עכשיו אם אתה כבר בגג... בנגיעה אחת פתחת את כל המכונית. כן, כן, ועכשיו בלחיצה... סגור. סוגר הכל. הכל נהיה אפלולי. שיגעון. יפה, עכשיו אני רוצה לפתוח את זה, את הגג פה מאחורה, רק את זה. רק את זה? פתחת את הקדמי. סליחה. אני פותח את זה. תקשיב, זה אוטו. תראה, עכשיו שים לב, אתה רואה את הנקודות האלה? כן, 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 כן. אלו בעצם מנורות לד קטנות כאלה. נכון, כן, אתה צודק. והן אלו שצובעות את הגג בצבע שלו. בגוונים שונים, נכון. בגוונים שונים. תשמע, אני אגיד את זה מהבטן עכשיו. זה אוטו שאם אתה טכנופוב, זה מגביר לך את הטכנופוביה לרמה של אתה הולך למות. יפה, כן, לטכנופובים זה לא אוטו. לטכנופובים זה בעיה. אתה צריך להחזיק בן אדם עוזר אישי שיפעיל לך את כל ה... אני יכול לשלוט בווילון. שלוט רגע בבילון. בבקשה. כן. גם מקדימה אתה לא יכול לעשות כלום, נכון? לא, אני יכול. מה? תתפלא. עכשיו אני אכנס לסיט. יפה. ועכשיו אני אבחר בכיסא הזה. אני יכול להזיז פה את הדברים. אתה רואה? למעלה. רגע, תעשה את זה מהצד. תעשה מהצד שאני אוכל לראות. ככה, כן. אני יכול לשחק במושב הקדמי. תסתכל. עכשיו אם אני רוצה מקום לרגליים... לקחת אותו, קיבלת אותו! כן, אני יכול את זה. קיבלת אותו. כן, ואני יכול עכשיו להזיז את זה. יש השתקפויות קצת, כן, זה בעיה, אבל אין מה לעשות. הנה, קח אותו. כן. אני יכול להזיז אותו קדימה. רק נגעת בו ככה! כן, והוא זז קדימה, ועכשיו יש לך... חוב אותו אחורה. בכית שאין לך מקום, יש לך מקום לרגליים? עכשיו יש לי מקום לשים את הרגליים פה! ממש, אתה יכול להיכנס עכשיו עם הכיסא לתנוחת שכיבה לדעתי. כן. אתה פה. לרדת אחורה. אתה יכול ממש. מאלה, לרדת למצב שכיבה. רד למצב שכיבה, בועז. רד למצב שכיבה. אגב, אפשר לעשות את זה גם מכאן. לא? הנה, הנה אני יורד למצב שכיבה. כן, גם זה אמור ללכת קדימה. זה גם אמור ללכת קדימה, בועז. זה חולני, אני מוריד את החלק הקדמי. כן, תריץ אותו קדימה, לדעתי הכל אמור פה לזוז. בוא נראה. כמה שאני מבין את הדברים. יש פה מלא כפתורים. יש מצב כזה אחד, הנה. אופה, הוא מחזיר אותך, זה כמו במטוש, אתה נוגע ואז... זה זיכרון. בקיצור, אתה יכול להיכנס פה למצב תנוחת שינה קלאסית? זה מעלה אותו ומוריד אותו, אז כאילו. אתה לוחץ על דברים? אופה, אולי אני גבוה? לא, אני נמוך. יפה, עכשיו, מה עם איזה מקרר שמפניה יש פה? שמפניירה? יש איזה משהו, תראה לי, תנסה פה לשחק עם זה. לא, אין פה מקרר. אבל זה במייבחים וכל ה... כמה עצוב שמקרר. הקמה שלי חמה. כמה, בדיוק, כמה עצוב.
מה, מה נעשה עכשיו עם השמפניה? איפה נקרר אותה? באמת נורא והיום. טוב, שחק מדבר שטויות. אתה רוצה לצאת לנסיעה? לא, אתה התחלת עם השמפניה ו... רגע, זה נוריד. כן, תקשיב, זה הולך ככה. יש פה הרבה קומבינציות. ועוד, עוד, הנה, הנה, הנה. אני ממש שוקע לתוך המכונית. איזה יופי. די. ככה לנסוע לאילת, אם כבר. אתה נרדם. יפה, אתה, יש אתה פה... אשכרה יכול להירדם, ככה. רק צמיחה אין פה, הייתי מצפה שתבוא פה גם איזה ערכת צמיחה כזאת מלמטה, משהו. בקיצור, מהטאבלט הזה, או אייפד, או אייפוד, או טאבלט, אפשר לשחק על הגדרות של תאורה ועל הריחות, יש פה ריחות. תספר לנו? כן, יש מחסניות קטנות עם בקבוקי בושם קטנטנים. שנמצאים בתוך תא הכפפות הקטנטן. אני מפחד לשאול כמה המחסניות האלה עולות. לא יודע. ויש שם ארבעה סוגי ריחות שונים, שהבקבוקונים האלה זורקים אותם לחלל הרכב, דרך מערכת המיזוג והעברור, ואז אתה מפעיל את המיזוג. זה גם מערכת צינון של ריחות. מקבל ריח של, נגיד, חמין בשבת בבוקר. כן, אז זה ריח של חמין, רבותיי, לא יהיה. למה? בקבוקון ריח חמין אני רוצה. יש לנו כאן גם כניסות, כן, כניסות, אומרים C-Type. זה קצת, המיקום של זה קצת לטעמי מוזר. לא, כי אתה אמור פעם אחת לחבר בזה. ואם אדוני רוצה לשתות משהו, אז הנה. או לא, נקפל את זה פנימה. את האחסון בצדדים יש מלא מקום. יש. תראה זיכרונות, זיכרונות הכיסאות שלך. נכון. שזה באמת באמת יפה. יש לך שליטה פה, סליחה, גם בווילונות. נכון. פה, אתה יכול לפתוח. תן לי. לסגור. תן לי. וזה וילון אחורי לדעתי. כן. בדיוק, וילון אחורי. גם אני יכול לעלות ולהוריד אותו. אפשר לשלוט, כל אחד יכול לשלוט איך שהוא רוצה. וילונצ'יק קטן. הנה, סגרתי גם. אתה יודע, הכי מדליק אותי, זה הוילונצ'יק הקטן הזה. בסוף השמש רוצה להסתנן לך מאיזה פינה זה אלומה. שנצא לסיבוב? אני בעד. אני ברשותך אשאר כאן. 400 כוח סוס, 5-2-0 ל-100, תשאר כאן. אנרג'י פלואו, זה יפה. חייב להגיד לך שכאן מאחור זה פשוט נוח. גם בנסיעה. יש לנו כאן מטלי אוויר? כן. יש לך בולמי אוויר כאלה טובים, מטלי אוויר ש... לומדים את מצב הנסיעה ועולים ויורדים ופשוט כיף. אני יכול להגיד לך שגם מקדימה איכות הנסיעה כאן וזה פשוט חבל. תשמע, בעוונותיי בועז נכנסתי עם המכונית הזו למסלול. נסענו בזמנו במוטור סיטי, כן. עם זה? עם זה. עכשיו תקשיב, היו שם את הסדרה 8 ומכוניות קטנות, ה-Z4, אז ביחס אליהן, שאגב, ה-M8 הדהימה אותי ביכולות שלה, היא ענקית, אבל היא נסעה מדהים. זאתי, תקשיב, זאתי אונייה. נכון? כן, כן. אז בוא נגיד שהצד הספורטיבי הוא לא, ביחס לגודל שלו הוא מפתיע מאוד, אבל לא הייתי מחפש פה את הספורטיביות. לא, זה יותר, תראה, גם פה זה לא בא לידי ביטוי במנוע, בצורה של איזה כוח מטורף מתפרץ חדש שלא היה לך קודם. או, כוח מתפרץ, יפה. תעמוד פה בישורת, תעביר לספורט. אוקיי, דיברנו על כוח מתפרץ, בסדר. שים ספורט. תוך כדי שאתה מחפש ספורט, אני אספר שבכל... מצאתי ספורט. שבכל מצב... אתה מאשר ספורט? ספורט. עכשיו, בכל מצב נהיגה, הסוללה נטענת או פורקת אחרת. במצב ספורט, הכל הולך... צא! 3, 2, 1, צא! יאבה. אופה! זהו, אנחנו לא יותר. רק להרגיש את זה. כן, אני לא יודע מה היית במסלול, מותק, אבל זה נותן עבודה פה. לא, תשמע, היא מגיבה... הנה פה, אגב, הציר של תעלת עיניה. תעלת הימים, תעלת החשמל. אתה רואה תעלת החשמל? בדיוק. הנה תעלת החשמל, אתה רואה את הזרימה פה של תעלת החשמל. ובדיוק התחלתי להסביר שיש לנו כל מיני מצבי נהיגה כאן, וכל מצב נהיגה בעצם מנהל את הדרך שבה החשמל יוצא החוצה או נכנס פנימה. או נאגר, נכון. אתה יכול לתת לנו דוגמה אחת, אגב, יכולה לנסוע על חשמל בלבד, אמרנו, באזור ה-55 קילומטרים, עד 140 קמ"ש, ויש פה מוד מעניין, נכון? יש פה מוד אלקטריק, ואני חושב שאנחנו נצטרך לעמוד בשביל להעביר את זה. סתם מוד, יותר חשוב. בלי לעשות את זה תוך כדי נסיעה, כי זה לא... לא לעניין. לא, אני לא מיומן בזה עדיין עד הסוף, אז אני רוצה להעביר אותו למצב של אלקטריק. לא, זה בטרי קונטרול. כן. אוקיי? פה אלקטריק, מקסימום אלקטריק דרייבינג, פאוור אנד ספיד רידיוסט.
בדיוק, הוא עושה פיט טו פיל, הוא אומר יש לי ככה אחוז סוללה בחשמל בסוללה, אני אסע פחות מהר. והדבר היפה ביותר כאן בסיפור הזה, שהוא גם ממחיש לך את זה ויזואלית, אתה יכול okay. לראות כמה פלחים מהסוללה מלאים, כמה אתה משתמש, הנה אומר לך ready, vehicle ready to drive, המכונית... אגב, מאפיין שקיים בו אז באירופה ולא קיים בישראל, זה שהמפות מסונכרנות, והוא יודע, המכונית יודעת איפה התחנת דלק הקרובה, ואז בהתאם לזה הוא עושה את מה שעכשיו קרה. בעצם הוא יפה. עד שסגרנו את הפער על אירופה, עכשיו הבאת גם את זה? מה לעשות, אנחנו עם המפות, אתה יכול להמשיך ישר. אנחנו עם המפות כאן, בעצם לא עם מפות שיש אותן באירופה, ובאירופה המכונית יודעת איפה נמצאת כל תחנת דלק, ואם הוא יודע שיש עוד 50 קילומטר למשל לתחנת הדלק הבאה, אז הוא ישתמש בסוללה פחות, או יתאים את המהירות בשביל שהיא תספיק עד לתחנת הדלק. אגב, אתה יודע מה המכל דלק פה? כמה הוא? בועז? אתה תופתע מאוד. אוקיי. 40 ליטר. זה הכל? זה כלום. ובטח טווח הנסיעה שזה פלוס זה, יהיה באזור ה-500... הוא לא הרבה, אבל יש פה הצהרת כוונות. 500 קילומטר, 450 קילומטר. כן, זה נשמע לי קצת מוזר, כי המכונית הזו בפועל עושה 1 ל-9-10, אני משער. נכון. משהו כזה. אז 400 קילומטר על מכונית כזו זה קצת נראה לי מעט. אבל אתה שגריר, שכחת, אתה קונסול. אין לך שום בעיה, אתה אומר. זה לא בעיה שלך. צריך לאסוף אותך מהווילה בכפר שמריהו, ולהסיע אותך לשגרירות שנמצאת בחוף הים. כמה כבר צריך זה? ואז הנהג שלך הולך כל היום ומחפש את המפת שווארמה הכי טובה שיש באזור. מפת שווארמה. מפת שווארמה, בוא נעשה מפת שווארמה. אני חייב להגיד לך עוד משהו אחד קטן. איכות החיים מלפנים מצוינת, השליטה בדברים. טובה, נוחה וכיפית באמת, אני לא רוצה לדבר איתך על איכות החומרים. קוקפיט וירטואלי, נכון, 12 אינץ', זה המסך בערך 10 אינץ', משהו כזה, וזה החדש, זה החדש של BMW, הם עדכנו פה לגמרי. זאת מתיחת פנים כזאת, זה לא... ואתה יודע, יש כאן הרבה רמזים לקראת העתיד הפלאגיני חשמלי של BMW. חכה מהעתיד, בואו נדבר רגע להווה. הלו, אמרנו משהו, כן, סליחה גברת. שלום לך. אגב, יש פה מחוות יד להגביה ולהנמיך, זה ראינו, זה לא חדש. אבל משהו אחרון בנושא החשמל, מהירות מרבית, 140 קילומטר לשעה. לא, אמרת לה help. אתה יודע, אז הוא goodbye. Goodbye. 140 קמ"ש רק על חשמל, בוא, צריך להעביר מוגבלת עד 250. ובבנזין וחשמל ביחד עד 250 קילומטר. עוד מאוד מעניין שנמצא כאן ונמצא בעוד מכוניות שהם... Which country are we driving to? בוא נזרום, זרום איתה. Saudi Arabia. Please say the name of the desired country. South Arabia. Saudi Arabia. Please say the name of a country. לך על משהו. Kuwait. I'm sorry. Sometimes I seem to be somewhat hard of hearing. תנקי את האוזניים. דיברות שמיעה, חבר. ישראל. בוא נעשה ישראל. הנה אנחנו בישראל. עכשיו קיבלנו מפת ישראל בקנה מידה של 1-200. אני מניח שגם את זה ניתן לשנות. כן, ברור, ברור. בוא, אני רגע רוצה לדבר, בוא אז... מניו? כן. בוא תנהג, עזוב את המערכת עכשיו. הנה, היא חמודה דווקא. עזוב אותך מזה, בוא ניסע ונדבר. כן. וייקול סטטוס, סטינג, תשמע, בגלל זה אמרתי, רק הדבר הזה של דרייבר פרופייל, אונר הנדבוק, תסתכל כמה דברים. כן, אין סוף לזה. בתפריטים, זה לא נגמר. כמה מצבי נהיגה יש לנו כאן? אמרתי, ספורט, הייבריד ואלקטריק. הבנתי. עכשיו, מאפיין מגניב שנמצא בעוד מכוניות, בועז. הוא מאפיין, בעצם, יש הרבה מדינות, לא הרבה, אבל קיימות מדינות שלא מאפשרות להיכנס לאזורים מסוימים. עם בנזין או עם בכלל, לזהם. או שאתה לא רוצה גם להפריע לשכנים שלך, שזה משהו נדיר היום שאכפת לך מהשכנים שלך לצערי. היא עוברת לבד למצב חשמל? לא שהיא עוברת לבד, אלא אתה אומר בעוד 20-30 קילומטר אני נכנס לאזור עירוני ואני רוצה לנסוע על חשמל. אז אתה מחייב את המכונית, זה אומר לה, אני רוצה שתטעיני את הסוללות, זה הדבר הכי חשוב לי. תטעיני אותם, אל תשתמשי כלפי חוץ, תכניסי פנימה, ואז שאתה מגיע לאזור העירוני, אתה מקבל סוללה מלאה. יש לה את זה. כן. זה במצב בטרי שהראיתי לך קודם. כן. אתה, המכונית עוזבת את השימוש בחשמל, נוסעת על בנזין בלבד, אבל מתרכזת באגירת אנרגיה חשמלית, כמו שאמרת, לכשתגיע לאזור עירוני, שאתה רוצה את החשמל, אז היא תעבור למצב חשמל, ואתה משוחרר מהעניין הזה, גם מהזיהום וגם מהרעש וגם מכל הדברים האחרים. בוא נדבר מילה אחת על בטיחות, כי אנחנו בתוך העיר ולפעמים קורים דברים כמו מכוניות שיוצאות, ילדים שקופצים, קלנועיות. אתה יכול להנמיך עם המחוות יד בבקשה?
נהדר. ראית? כן. נגביר את החדשות? כך 15,000 תלמידים במועצה האזורית אל קסום בצפון הנגב. אתה תתרחק טיפה, אתה קרוב מדי. מה, אתה מערבב משהו? העברת את החנה. אבל תנמיך, תנמיך. לא, תנמיך. לא, תנמיך עד הסוף. לא, אני רוצה מיוט. אה, מיוט? כן. נו. מיוט. מיוט. הנה, קיבלנו. תראה. באחת המכוניות שנסעתי לפני כמה שנים, זה עבד פחות טוב. כן. בדור הראשון של זה, זה עבד פחות טוב. עכשיו זה עובד, זה יפה, זה מרגיש. וזה? אבל זה עדיין לא רגיש, כי צריך את הטווח, ואתה צריך גם לאמן את עצמך מאיפה זה עובד ומול איפה לעמוד. כן. יש פה עוד דרך קטנה לעשות, ואני אומר קטנה, אבל כל הסיפור הזה של המחוות, פגשתי אותו כבר במכוניות אחרות, זה כבר לא רק פרימיום. נכון. סקודה קאמיק מגיעה עם זה, בכלל, קונצרן פולקסווגן. כן, אבל אתה יודע, זה מגיע רק בכנראה תוספת של הרבה מאוד כסף. נכון. בוא, לא ניתמם. זה לא ברמות הבסיסיות, בדיוק. אבל זה כבר במותגים העממיים. כן, הפיצ'רים נמצאים שם, נכון. זה לא... זה. בוא, אז אני רוצה לדבר איתך לסיכום המכונית הזו, על משהו שאותי מאוד מטריד. למה סיכום? שנייה, אני רוצה להוסיף... אז לא לסיכום, בטיחות, סליחה. בטיחות, בדיוק, על פרק הבטיחות שלנו. 25 דקות, מי שהגיע עד לכאן, שרדתי, נראה אתכם. מי שצריך רגע, עוד חגורת בטיחות הוא צריך. תראה, הכפתור הזה מסמן בעצם את הכל, אתה רואה אותו? כן. כלומר, כשהאור הירוק דולק סביב המכונית, כלומר היא עטופה בחבילת הבטיחות המלאה. רדארים, מצלמות, מכה, הכל. בדיוק. אנחנו לא נפתח את זה עוד פעם ונגיד שמירה על נתיב ובתוך הנתיב וליד הנתיב ובסוף הנתיב ומעל הנתיב ומתחת הנתיב. הכל, הכל, הכל. כסטנדרט. אתה לא יכול להביא מכונית כזאת בלי שיש לה את החבילה המלאה. אנחנו אומרים את זה כי זה טוב שזה ככה. וזה צריך לחלחל למטה, לעוד. זה קורה אגב, תראה את הסדרה אחת החדשה. נכון. סגרנו פרק הבטיחות שלה מהר מאוד. כן, כן, אתה יודע, זה נורא פשוט. חמישה כוכבים. כי זה כבר נון אישו, כי זה כבר נון אישו. בדיוק. וזה הדבר היפה. בדיוק. זה נון אישו, זה שם, זה קיים. זה שם. בטח במכונית כל כך יוקרתית ויקרה. אני רוצה לדבר איתך לסיכום על כל נושא המיסוי שהמכונית הזו, כמו שאמרת, הולך לעלות. רגע? לא משנה. המכונית הזו הולכת לעלות ב-200,000 שקלים. ולדעתי זו טעות קשה מאוד של המדינה. בוא נשחק משחק קטן, כאילו אני אהיה המדינה המנוולת, ואתה תהיה האזרח הקטן. אוקיי, שלום מדינה. שלום אזרח. תגידי, למה את לא פוגשת את כל המשרדים של משרד התחבורה, איכות הסביבה, הבריאות, אתם דנים ביחד, האם ייתכן שאנחנו מעלים את המיסים למשל, על מכוניות מזהמות בינואר, כי המיסוי על ההיברידי הולך לעלות והיה יותר זיהום אוויר, כלומר יותר חולים בלונגרן, והעלות של המדינה תהיה על החולים האלה 2 מיליארד, הרווחת 1 מיליארד מהתחבורה, שילמת 2 מיליארד. למה אתם לא יושבים ביחד וחושבים על איזושהי תוכנית שטובה לציבור, וגם בסופו של דבר לאותה קופה היא תהיה רווחית? לא רק למשרד אחד שאומר, אני הבאתי עוד כסף, והוא אומר, אני הבאתי. אתה לוקח מפה, אתה דופק את ההוא. בסוף הציבור נדפק. אדוני המדינה, למה? כן. שתי תשובות. אחת, האזרח מעניין לנו, אתה יודע את מה? אוי, זה נהדר שאתם אומרים את זה באופן רשמי. ברור, זה ברור. כן? זאת גישה אחת שכל המשרדים הולכים לפיה. כן? זה פשוט חוק. כן? אם אתה לא יכול לבוא, אם אין לך את הגישה הזאת, שאנחנו לא סופרים את האזרח ואנחנו עושים רק מה שטוב לשר או למנגנון אלא מה שהוא הבטיח. ואחרי זה בריאיון אנחנו מחרטטים את סיפור הזה. אנחנו מהנדסים את הכל ומערבבים את כולם, זה גישה אחת. הגישה השנייה, אנחנו נוציאים ממך את הכסף כשאתה חי, מת, נושם, לא נושם, עומד, יושב, שוכב, חולם. איפה שאתה רק רוצה, בארץ, בחו"ל, אנחנו מוציאים לך את הכסף עד שלא יהיה לך חשק לחיות. תודה רבה, המדינה. כי לא, כי יש לנו צרכים. יש לנו צרכים. מי יממן את כל הצרכים של המדינה, והמדינה זה אתה. אנחנו צריכים 45 מיליארד שקל, אוקיי? אוקיי. אז אנחנו נוציא את זה מכל דרך אפשרית. ומי שיש לו 700 אלף לשלם על האוטו הזה, או 800 אלף, שם שלם מיליון. נכון. גם על הקטנות. חשמלית יכולה לא, לעלות. לא, אין לי בעיה. 130 אלף שקל. באיזה מדינה בעולם חשמלית עולה 130 אלף שקל הכי קטנה? באיזה זה מדינה? זה מדהים. באיזה מדינה? גבירתי המדינה, אין לי בעיה שאתה יכול לעשות ימינה פה. הייתי קודם אדוני המדינה. אדוני המדינה, אין לי בעיה שאתם... אתה יכול לעשות ימינה פה, אדוני המדינה. אתם יכולים לעלות מס על רכבים יקרים אולי, נגיד. או מזהמים. או מזהמים. אבל לבוא... ועכשיו לעלות את המיסוי על רכבים שהם לא מזהמים בניגוד למגמה עולמית. עולמית.
עזוב את המגמה העולמית. עד השנה אמרנו שכדאי לקנות מכוניות שלא מזהמות כי הן שומרות על הבריאות, מקטינות את התחלואה, חוסכות ימי אשפוז ומוות מוקדם ממחלות ריאה ועוד ועוד בעיות כאלה בריאותיות. כן. אבל פתאום זה עשה לנו חור בתקציב. אז תמות. אז תמות. העיקר שתמות. ולנו יהיה את הכסף. מכוניות יותר מזהמות ועוד יותר מזהמות. חשמליות, מה עוזר חשמליות? חוץ מזה, איך נביא ממך מיסים מהדלק של החשמליות? גם תמצאי איזה מחקר מדינה שתוכלי להביא מחקר שיגיד שההיברידי זה יותר מסוכן ולבריאות. תייצרי איזה מה אנחנו נייצר כל מיני מחקרים שזה קורן ומקרים ואפשר לעשות חביתות על הגג ובמקום... אני מדינה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אתה אזרח, אתה תשלם ותשלם ותשלם ותשלם. ובנימה אופטימית זו נסיים המשפט, טוב למות בעד ארצנו. תודה רבה, בוס. בוא נחפש מדינה, היא אמרה, בוא נחפש מדינה. אני לא עוזב את המקום הזה בחיים. נכון. לא עוזב, בייקוק ובייקוק. זה המדינה שלי. ונשלם, ונשלם עד יומנו האחרון. אבל נלחם על האמת שלנו ועל האמת של הציבור של עם ישראל. מגיע לנו יותר, אנחנו משמים יותר מדי. ובנימה אופטימי זו, אנחנו נפרדים מכם, גולשים יקרים. 745 LE, זאת המכונית, ו-45 ממנה עלו השנה על כבישי ישראל. וואו. אנשים שמחים וטובים נוסעים במכונית הזאת, שיהיה להם הבריאות. זהו. באוטו. כן. שמעתם את האיש? אני איזה פה... איזה מדינה לנסוע? את רווח מדינה? לי? אני לא יודע לאיזה מדינה. אגב, אתה, אני לא רואה פה חימום למושבים או קירור, אתה יודע, בועז? תסתכל פה, פה, לדעתי פה יש. לא, אין. בפאנל הזה שפתחת. אין. אז אולי בטאבלט. אין, אין, אין. זה מגיע לדעתי כתוספת עם המסאז' והכל, כנראה זה קומפלט. אבל עוד פעם, אתה יודע, במחיר הזה, עוד פעם, זה הרבה כסף פה. זה הרבה כסף, אבל... 45 אנשים, תקשיב, לא... זה, ואגב, המכונית... זה לא תורמי, כאילו... מה יוצא עכשיו? אתה עושה מה מחיבות? כן, סליחה. ותוך כמה זמן זה הופך להיות חצי? 3-4 שנים היא נחתכת בחצי? המחירים שלה ביד השנייה, זה אוי ובוי. אז שווה לחפש. זהו, חברים. מילה אחרונה גם בנושא אחריות. ב-BMW נותנים למכונית הזאת 3 שנים אחריות, למרות שהיצרן נותן 2, פה בישראל אמרו, יאללה, בוא. קח עלינו עוד שנה, ולסוללות נותנים 6 שנים. האמת ש... אבל אם יש לך 800 אלף, אתה קונה אותה, אתה חוזר אחרי 3 שנים, המחיר שלה בערך חצי, נותן אותה ל-BMW ומשלם רק 400 ומביא עוד אחת חדשה, אבל לא יותר, לא 400, עכשיו רק 600. כן, אז זהו, תודה רבה אדוני המדינה. מדינה, לא רוצה להיות מדינה, לא רוצה. אנחנו נפרדים מכם. אני רוצה להיות אזרח. תודה שצפיתם, אני יודע שזה ארוך. אנחנו לא יכולים לשלוט בעצמנו, אני מצטער. אנחנו צריכים לספר הרבה דברים מעניינים. ביי.